בפרשת שמות אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אני השם. מה זה האמירה הזאת? דבר מעניין, שמעתי פעם מהרב יניב, אומר, תסתכל מאמצע ויגש עד אמצע שמות שהשם מתגלה למשה, לגאולה, לא מוזכר שם הוויה. רק שם יוד, רק שם אלוקים, לא שם יוד כבב כ. פלא, כל כך הרבה פרשיות, לא מוזכר חוץ מפעם אחת. לישועתך קיוויתי השם. מלבד זה אין. איך יכול להיות? והיא השם את יוסף, האיש מצליח, פתאום זה נפסק. הסיבה היא שפרעו אומר, לא ידעתי את השם. ואם פרעו לא יודע את השם, אז גם שר החינוך שלו לא יודע, וגם השרים האחרים לא יודעים, והמפקחים לא יודעים, והמנהלים לא יודעים, והתלמידים לא יודעים, ואף אחד לא יודע. ואפילו עם ישראל במצרים משתקח עמנו שם השם ומשתמש בשם אלוקים. וזה חושך גדול. חושך גדול שאתה נמצא בגלות, אתה כאילו השר של אותה אומה, של מצרים, משתלט על ההוויה הרוחנית שלך. מי שמצליח להיחלץ מזה, זה יעקב בברכות, שהוא אומר לישועתך קיוויתי השם. אבל באמת כשעם ישראל נגאל, אז לא רק עם ישראל נגאל, אלא שם השם נגאל. איך אנחנו רואים? כי לישועתך קיווינו כל היום. אנחנו מקווים לישועת השם, שהיא כרוכה בישועה שלנו. ובישועתך מלכנו תרום ותגביע קרננו. החיבור הזה שבין ישועת השם לישועת עם ישראל הוא מופלא, כי מי ידע מה אנו, מה חיינו, מה חסדנו, מה צדקתנו. אבל הקדוש ברוך הוא בחר בנו. בחר בנו ואמר לנו, כשאתם תגאלו, קידוש השם בעולם יהיה מסוף העולם ועד סופו. יהיה רצון במהרה בימינו אמן. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.